לוי אשכול, מבחינת מדינת ישראל, הייתי אומר, זה אחד מראשי הממשלה הטובים ביותר שהיו לנו. כי בן גוריון הגדול, בן גוריון, הדיקטטור, שאסור לך לדבר מילה אחת בלי שהוא ישר לך אותה, ואם לא הוא זורק אותך מהמשרד שלו. ודאבוני, ראש הממשלה שלנו, הגדול, חזק, בן גוריון, החליט שלמשפחות השכולות של ארגון ההגנה שנפלו להקמת המדינה, מגיע תגמול. אני לא זוכר כמה הוא נתן, אבל הוא נתן סכום משמעותי. אבל לאלה, מהאצ"ל והלח"י שנפלו, גרוש אחד לא. זה פיצל את העם. ולמעשה, בתקופה הזו, איש מהאצ"ל והלח"י בצבא לא יכול היה לעלות יותר מרב סרן. זהו מה שהחליט בן גוריון. אני אמרתי פעם לבן גוריון, אתה פיצלת את העם. מה הוא אמר? הוא אומר, אל תתערב, זה לא עניינך. כשהגיע לוי אשכול לתפקיד, הדבר הראשון מה שהוא עשה, הוא ייחד את העם מחדש. הוא קרא לימין, בדק מי מהמשפחות השכולות, ונתן להם את אותו דבר מה שבן גוריון נתן. אני אומר לך שוב, הוא ייחד את העם מחדש.